אנחנו בסרטון המשך לחלק הראשון של האלקטרוליזה. זה הסרת חלודה בעזרת חשמל. אתם רואים, עכשיו אנחנו 24 שעות אחרי. יש הרבה יותר חלודה, הוא הרבה יותר סמיך, יותר כהה. אנחנו נוציא עכשיו את החלק החלוץ שלנו לראות מה המצב שלנו ואיך הוא נראה. ניתקתי את ספק הכוח. עכשיו אנחנו נסתכל עליו ונראה מה המצב שלו. אני רואה מתכת. זה שאריות חלודה, זה יורד בקלי קלות. השחור הזה שנהיה על הפלדה צפוי, זה חלק מהריאקציה. גם כן צריך, זה יורד ממש בקלי קלות, סבון כלים ומים. מה הסיפור? נעשה לו איזה שטיפה קלה, ככה במים. עדיין יש עוד חלודה כבדה שנשארה, אולי נצטרך להחזיר אותו למים. טוב, זה אחרי ניקיון בסקוץ' וסבון כלים. הרבה מאוד מהחלודה הכבדה ירדה. יש בסוף, בקצה השני, יש שם עוד חלודה כבדה שצריך, אני הולך להכניס את הכלי הזה עוד פעם למים, לעוד איזה יום, הפוך כנראה, ונראה מה יהיו התוצאות. הכלי הזה חוזר למים, נשאיר אותו שם עד מחר בערב, פלוס מינוס. נתראה מחר. אם תהיתם לעצמכם כמה גדול אפשר ללכת עם האלקטרוליזה הזאת, אני יכול להגיד לכם שיש אנשים שבנו בריכה וטבלו שלדה שלמה של רכב, ומקור החשמל שלהם היה רתכת. אז כן, אפשר ללכת גדול עם האלקטרוליזה, יש לזה שימושים רבים, מאוד יעיל. 48 שעות בתוך המים, וככה נראה הכלי. נעשה לו קצת ניקיון ונראה מה יצא. ככה הכלי שלנו נראה אחרי 48 שעות באלקטרוליזה, ניקיון וקצת מברשת פלדה, להוריד את השחור. אמנם החלודה יצרה קיבים בפלדה, אבל החלודה אין. בוא נראה את הצד השני. צד שני, הפכתי אותו. אפשר לראות תוצאות ממש יפות, הוא מוציא את החלודה מכל החורים הכי קטנים, לא משאיר כלום. חזרנו רגע לדלי, אני רוצה לראות את התאספות החלודה על הצד של הפלוס. זה חלודה זר. כן, חלודה. רק משהו קטן לפני סיום, אם אתם לא מתכוונים לצבוע את הכלי, כדאי לשמן אותו. שימנתי אותו עם WD-40 בסך הכל בשביל שהוא לא יחליד שוב. מי שמכיר, זה כמו בנשק, אותו דבר, הוא יחליד צ'יק צ'ק, חייב לשמור אותו משומן, או לתת לו צביעה. וזהו, כמו שאומרים, and there you have it. אלקטרוליזה, תוצאות יפות, שיטה פשוטה וכיפית. תודה שצפיתם.